שלום וברכה. אנחנו פרק ט"ו פסקה א', התחלנו לראות אותה כבר אתמול. אז נראה את המשפטים שכבר ראינו. הרגשת האמת היא יסוד התשובה. ההכרה שהעולם כולו בכל הופעותיו הוא רק הזרחה ממעטה לבושה של אור האמת אמורתה האלוהית משרה בלב אהבת אמת בהירה. וכל הפתעה מנגדת ליסוד האמת בין שבדיבור ושבתנועה ומעשה, הרי נטולה מן העולם עבורה מהמציאות ומסולקה מן החיים. עד כאן דיברנו אתמול, אבל אמרנו שיש פה עוד איזה משפט באמצע שלא התייחסנו אליו. באופן כללי, הכוונה היא כך. האמת זה המציאות של השם, זה האמת המוחלטת, כלומר זה הקיימות האבסולוטית, אין מציאות של קיום יותר מאשר המציאות האלוקית, וכשאדם משיג, כן, זה הרגשת האמת, משיג את, את עוצמת הקיום הזה, זה בעצם גורם לו לחיות באופן כזה שכל מה שלא נמצא בגובה כזה, שמבטא את האמת, כלומר מבטא את הקיימות, הוא לא קיים, כמו שאמרנו. יש איכויות שונות של קיום. כן, הוא עדור, כמו שהוא אומר פה הרב. כן, הוא נטול מן העולם. וזה מה שגורם לאדם להיות שייך כל הזמן לאמת, כלומר למציאות הקיימת, ולא לחיות ברמה כזאת שהמציאות שלו יש בה את ביטול המציאות. כן, זה גם הרצון הבסיסי, להיות כמה שיותר קיים. כלומר, כמה שיותר קיים, במושגים שאנחנו מדברים עליהם, בעצם כמה שיותר שייך לאמת. זה בעצם כמה שיותר קיים. עכשיו, אמרנו שיש את המשפט, ההכרה שהעולם כולו וכולו, המשפט הזה בא להסביר איך מתפתחת ההכרה הזאת ביחס לאדם. כלומר, איך האדם מצליח להכיר את האמת הזו, כן? את זה שיש אמת, כלומר, יש מציאות שהיא קיימת באופן אבסולוטי. ההכרה, ובעצם בהכרת האמת, כלומר, בהכרת האמת האלוהית, כלומר, המציאות הקיימת במושג הקיום האבסולוטי, גורמת להכרה שהעולם כולו וכל הופעותיו, כלומר, כל ההוויה, מחוץ לאלוקות. הוא רק הזרחה ממעטה לבושו של אור האמת המוחלטה האלוקית. כלומר, כל מה שכלול במציאות, זה תראו איזה תיאור יש פה, במציאות ביחס למקור האלוקי שלה, כלומר ביחס לאמת האבסולוטית. כן? המציאות, כלומר ההוויה, זה רק הזרחה ממעטה הלבוש של אור האמת. כבר יש את האמת המוחלטת, שזה האלוקות, ויש את הלבוש, יש את ההזרחה מהלבוש. כן, שזה ההוויה. אז כשמצליחים לתפוס את המציאות באופן כזה, עכשיו נסביר כמה זה משמעותי לתפוס את המציאות באופן כזה. זה משריש בלב אהבת האמת בהירה וכולו. כלומר, אהבת האמת בהירה, כלומר, ההשגה שיש אמת אבסולוטית, שאמת אלוקית. עכשיו, למה המשפט הזה, שהרב פה אומר, ההכרה הזאת היא מאוד מאוד משמעותית? מה גורם לטעות שלנו? מה שגורם לטעות שלנו, מה שמרחיק אותנו מהאמת, האמת האבסולוטית, זה האשליה של לבטא את המציאות שלך במושגי העולם, היא בעצם להיות קיים. זאת אומרת, האשליה הכי גדולה זה לחשוב שביטויים במושגי החומר זה הקיימות הכי גדולה. זאת אומרת, רוב בני האדם טועים את הטעות הקריטית הזאת. זאת אומרת, מה זה נקרא לחיות? מה זה נקרא להתקיים? יש לנו יצר קיום. יש לנו את המוטיבציות, הרצון הזה להיות קיים. אז מה זה להיות קיים? זה להיות חווה כל הזמן חוויות חומריות. ואז נתפס לאנשים. כלומר, להיות קיים זה ההנאות הגופניות. כן, שם אגב חשים את המין תסיסה הזאת. אבל לפי מה שדיברנו, זה
הכי פחות קיום. כי כיוון שאתה מביא את המציאות שלך להיות כל כולה במושגי החומר, זאת אומרת, לא מבעיה שיש לנו גוף שאצלו ודאי הזמניות היא מאפיין מרכזי שלו, אז לא מבעיה שביחס לגוף זה ככה, אלא גם הנפש הופכת להיות כזאת שהיא חומר. כלומר, היא כל הזמן מגבילה את עצמה בתוך המציאות החומרית, דרך חיבורים אל החומר. אז גם הנפש היא הופכת להיות חומר. זאת אומרת, מה בעצם אנחנו עושים? אנחנו ממיתים את עצמנו. כן? מבטלים את המציאות שלנו. זה הטעות הכי חמורה. למה? כי האדם שואב את מושגי הקיום מתוך החיצוניות של העולם. עכשיו, יש מדרגה יותר גבוהה. שאדם כבר כן, חש או מכיר שמושג הקיום המהותי יותר זה הרוחני. אבל גם פה, על איזה רוחני אתה מדבר? כל זמן שאתה תתייחס לרוחני, נניח כמו השכל שהוא רוחני, ואתה כן תתפוס את זה שכשאדם הוא משכיל, כשאדם הוא יוצר, ובוא נניח שפי מדובר ביצירות איכותיות, שזה כבר, כן, שמביעות תוכן מוסרי, לא חומר, לא יצירות חומריות, אלא יצירות ש... יש בהם משהו שהוא תוכן מוסרי, אבל עדיין אתה תישאר בתוך הגבולות של הבריאה, ותשאב מתוך זה את מושגי הקיום שלך, ולשם תשאף, אתה עדיין חי בתוך עולם, בתוך מוות, כן? כלומר, בתוך משהו שהוא, שיש בו מציאות בטלה. מתי האדם מצליח לחיות באופן נכון? כאשר יש בו הכרה שיש מושג של קיום אבסולוטי, שכל מה שיש במציאות זה רק הופעה, זה לבוש חיצוני של הקיום הזה. זאת אומרת שיש אלוקים. ואז האדם שואף לאלוקים, כלומר שואף לקיום האבסולוטי, להיות כמה שיותר שייך ומתמזג ומתמלא ממושגי הקיום האבסולוטיים, מחוץ לעולם. כן, מחוץ לעולם, במובן הזה, הרבה מעבר למדרגת העולם, כן, אין סוף מעל העולם. והביקורת העצמית, כשהיא חודרת יפה בתוכיותה של הנפש, ומבררת יפה את כל הנעשה וההגוי, כן, כשאדם עכשיו עושה תשובה, כן, ומתבונן על עצמו, היא מעמקת את החרטה על כל העדור מאור האמת שבהופעות החיים של האדם. כלומר, כשאדם שייך לתשובה מתוך המחשבות האלו שהזכרנו, אז איך הוא מתייחס עכשיו לעבירות שלו? שהעבירות שלו זה בעצם חסרון קיום, כן? ואז החרטה שלו נהיות עמוקה, היא מעמקת החרטה על כל העדור מאור האמת, כן? על כל החסר. מה זה העדר? העדר זה האין שבהופעות החיים של האדם. זאת אומרת, הוא מסתכל על מציאות החיסרון שאצלו, והעבירה שהוא עשה וההשפעות של העבירה, אז הוא אומר לעצמו, המציאות שלי היא בטלה, כן? המציאות שלי יש בה את הביטול, יש בה את חוסר החסרון הקיום, כן? הוא מרגישה את הניבול, את הכיעור ואת האפסיות שלו. כן? עכשיו, בעצם יוצא שהמניע לתשובה זה המניע הקיומי, כמו שאמרנו. בגלל שאדם רוצה את הקיימות במשמעות העוצמתית ביותר של הקיום, ואחרי שמבינים את כל מה שאמרנו, מכירים בכל מה שהזכרנו, אז יש בו תשוקה אדירה של קיום. ושב האדם אז בתשובה מאהבה אל אור האמת. כן, כלומר, אלא... אינסוף, אלא קיימות האינסופית. ותלמיד חכם, גם כן מבעלי למרחת סוק הדרך מבעלותו על ארסו, להפקיד רוחו למכור האמת. כן, זה הפסוק שאנחנו רואים אותו לקראת שמעל המיטה. כלומר, אומרת שגם תלמיד חכם צריך לפחות לומר פסוק זה. להחליף כוח לעבודת האמת בתורה, דכתיב באמת. כגון, בידך הפקיד רוחי, פדית אותי השם אמת. כן, זה הפסוק שהגמרא מביאה.
כן, גם בזוהר זה מובא הפסוק הזה, שהפסוק הזה הוא בעצם ביטוי לתשובה הזאת אל האמת. בידך הפקיד רוחי, כן, את הרצון שלי, פדית אותי השם אל אמת. זאת אומרת, אתה השם אל אמת. מה זה אל אמת? כשאומרים, הכוונה, לא רק עצם זה שיש מציאות השם, אלא שסוג הקיום של מציאות השם, זה אמת אבסולוטית, זה הקיימות המוחלטת. והתשובה שעושה אתה מתחכם, זה תשובה אל האמת. כלומר, מתוך ההכרה, כמו שהזכרנו, שיש את האמת האלוהית האבסולוטית, שמופיעה דרך העולם, וכל ההופעות האלו בעולם, זה רק הלבוש של האמת. זה צריך לשאוב את מציאות החיים שלנו מהאמת, כן? מהדבקות באמת, הדבקות באלוקים. טוב, נראה לי שאנחנו נעצור פה, ולא כדי שנתחיל עכשיו את הסעיף הבא.